אפשר להצטרף אליכם? אני חדש כאן. תראו, תראו מי בא, דניאל, הילד החדש. לך, אנחנו לא רוצים ילדים חדשים כאן. אני אעשה לך סיור בעולמנו. תודה רבה לך שאת עוזרת לי. בבקשה. לינה, מה יש לך? את מרגישה טוב? לא, אני מרגישה מצוין. אל תלכי איתו. מצטערת. הנה פארק המים. וואו. למקום הבא. איזה מקום יפה, בואי נפליג. סבבוש. הנה אונייה, בוא כבר. אני מתרגש מאוד. יפה כאן. אני כל יום כאן. יש, הגענו. איפה את? איפה אני? אף פעם לא הייתי כאן. וואו, מעניין מאוד מה יש כאן. יש כאן מישהו? אני לבד, משעמם לי, איפה חברי דניאל? שלום ילדה, ותגידי להתראות לעולם. אוי לא, מה עשיתי? הצילו! איפה אתה, דניאל? אין מי שיעזור לך.